מקווה שאני אוכל להיות דוגמה לרופאים אחרים, להמשיך הדרך שאני אמשיך בה. גרתי בבת גלים והוא היה ברמב"ם, וראיתי אותו יושב ומדבר עם מישהו. ובאתי, וככה הוא בא אליי הצידה ואמר שהוא עוד מעט יגיע. וכעסתי, אמרתי, למה אתה לא בא לארוחת ערב? הכנתי הכל וחיכיתי לך. אז הוא אמר לי, תדעי שיש אנשים שלא הוציאו מילה כל היום. אף אחד לא דיבר איתם יום שלם. והוא סיפר לי שזה היה מישהו שהיה בפלמ"ח, וזה מאוד סקרן אותו לשמוע קצת סיפורים. והוא חשב שזה ישמח אותו, אם הוא ישקיע בו עוד קצת זמן מעבר לזמן שלו כסטודנט לרפואה. אני חושבת שזה אריק. אל מול עיניי חולפות עכשיו תמונות, רכבת לילה מוסת קרונות והחלונות מוארים, בתמונה אחת עוד ילד, באחרת גג ודלת כה מוכרים. איזה עולם מוזר, עולם מוזר, עולם מוזר. איך הזמן שלי נוסע ואני היטב יודע איש עוד לא חזר. עולם מוזר, איך הזמן שלי נוסע ואני היטב יודע איש לא חזר. ארוחות ערב בעצם, וגם ארוחות יום שישי, ובעצם כל המשפחה בערב יושבת ביחד סביב השולחן ואוכלים. למשל, ביום שישי שהוא היה בא הביתה, ערב שבת, קודם כל הוא היה הולך לסירים. היה הולך לסירים ומריח, פותח ומריח. הוא היה אומר, אמא, רק לטעום, רק לטעום. גפילטע פיש הוא היה הולך וטועם, מרק לוקח וטועם. כל דבר הוא היה חייב לטעום והיה נהנה מזה מאוד. סביב השולחן היו, שזה יפה, כן? היו הרבה דיבורים ושיחות, כל אחד היה מספר דברים. אבל היו גם המון ויכוחים על רקע פוליטי וחברתי וכלכלי ובוא נגיד נושאים יותר כבדים. ששם בעיקר אורלי ואריק לא היו מסכימים ביניהם. הוויכוחים מהר מאוד קיבלו טונים גבוהים. אני זוכרת את השיחות ארוחות ערב שהיו לנו על הגיוס שלו לצבא, כמה הוא התלבט אם ללכת לצבא ולאן ללכת בצבא, והאם ללכת ללמוד רפואה. וזה היו שיחות חריפות מאוד. אני חשבתי שקודם כל בשבילו זה יותר טוב, קודם ללמוד ואחר כך ללכת כרופא לצבא. בשבילו זה יותר טוב, וגם בשביל הצבא, התרומה יותר. אולי זה היה גם מחשבות קצת אגואיסטיות, כן? חשבתי שיקרה לו פחות משהו, כן? אריק, הוא היה טיפוס מתלבט, עד שהוא כמובן היה מחליט, וזה לאורך כל הדרך, תמיד ברגע האחרון. הוא חשב, עשה לעצמו פלוסים ומינוסים, ממש כתב לעצמו על פתק. אחד הפתקים הוא אצלי כי נשאר, אספתי כל מה שנשאר ממנו. סיבות לפי סדר חשיבות. א', כושר בתחת. ב', המצב הבלתי אפשרי אותו הציבה אותי המשפחה. לא לקרבי, תעזוב שטויות. יש לך 2 אפשרויות כבר בכיס.
אתה לא צריך לעשות הכל. נסיעה לשוויץ, לא נעים כלפי אבא. חסר מוטיבציה בגיבושון. ג' פחד לפשל. ד' לא התאמנתי. לא יודע מה רוצה. לכן הסיבה של ללכת. אריק מאוד אהב את אבא ואמא. לאכזב אותם היה בשבילו משהו שהוא לא רצה. אז כשהוא התלבט אם ללכת לרפואה ולא היה בטוח בעצמו, אז די עזרנו לו להחליט ללכת לצבא. אריק היה ספורטאי. מצד אחד, אהב מאוד ספורט ופעילויות. מצד שני, הוא היה ציוני. הוא אהב את המדינה הזאת, והוא חונך בבית שצריך לתרום. והוא אמר להנס, אני רוצה ללכת קודם לצבא, אני אספיק ללמוד אחר כך, אני רוצה עכשיו ללכת לצבא. זה בער לו כמו אש. הוא אמר לי, הוא החליט, הוא רוצה ללכת לעשות את הצבא. אני לא רוצה לאכזב, אבל אתם הבטחתם שאתם לא תעמדו בדרך שלי, שאתם תכבדו את ההחלטה שלי, ואני החלטתי ללכת לצבא. הוא לובש בגדי חאקי, ולרגליו נעליים גבוהות. רק שבעיניי הוא אינו דומה לאיש, הוא יחיד ומיוחד מאוד. כמו אחרים הוא נצלב מן השמש, וטלטליו נגזזו על אורו. רק שבעיניי הוא אינו דומה לאיש, הוא יחיד ומיוחד מאוד. התחיל ללכת לצבא, ובצבא תכף כיוונו אותו לחיל אוויר, לקורס טייס. ההיכרות שלי עם אריק התחילה בקורס טייס. יצא לנו להיות באותו אוהל בשנת 1989. בקורס טייס יש מסורת שתמיד אומרים שמתוך אוהל של 10, 2 עוברים את השלב הראשון של הטיסות, שהוא השלב העיקרי. ואצלנו באוהל היו הימורים מי יהיה השני בנוסף לאריק. היה לו מין כזה, כבר בגיל 18, מין כזאת הרשת יותר רצינית וסודית, והיינו בטוחים שהוא בטוח יעבור, השאלה מי יהיה שני. בסופו של דבר, להפתעתנו המאוד רבה, הוא הודח ביחד איתנו, והיה דווקא אחד אחר שלא ציפינו ונשאר, מה שאומר שהחיים הם לא צפויים. ואני חושב שאפילו הוא קצת לקח את זה טיפה קשה בהתחלה, אולי נכנס בו האופטימיות שלנו בהתחלה. אבל הוא התעשת כמו מכל דבר, הוא לא ידע איך לקחת את עצמו ומה לעשות, והוא הלך לבקו"ם והתעניין וחזר ואמר, החלטתי, אני הולך לשייטת. שלום, אני לוחם בשייטת, הקומנדו הימי. בתור לוחם בשייטת, אני משתתף במבצעים חשאיים, שעליהם כנראה לא אוכל לספר לכם, לפחות לבינתיים. אני מפליג בכלי השיט של חיל הים, ובכלים הייעודיים של היחידה, ולוקח חלק בפעולות רחוקות שתורמות תרומה משמעותית לביטחון המדינה. כיום אני חלק מצוות לוחמים שאת חלקם פגשתי לראשונה בגדנ"ע צלילה, ומאז הם הפכו לחברים הכי טובים שלי וחלק מהמשפחה שלי. והם לצידי גם במבצעים. ואנחנו כולנו יצא לנו להיות בהתמחות של צוללים, של צוות צוללים, מה שנקרא צדיק 2. לדעתי, אני לפחות, מבחינתי, השייטת זה הצוללים, צדיק 2. אם אתה רוצה ללכת לגולני, אז אם אתה רוצה ללכת לצדיק 1, תלך כבר לגולני. אם אתה רוצה ללכת לבית 10, שזה סירות, אז תלך לקורס חובלים או משהו כזה. אתה רוצה לצלול, זה מהות השייטת. צוות שהוא עושה הכל ביחד, אחד בתוך התחת של השני 24 שעות. ו-24 שעות זה בעצם חוץ מהשינה, שכל אחד לא בתחת של השני, השתדלנו להתרחק אחד מהשני. חוץ מזה עושים הכל ביחד. אבל ראיתי ישן איתך כפיות עכשיו. אבל אז היית שמנמן. אני חושב שמהרגע שנפגשנו בטירונות, מלכתחילה החיבור עם אריק היה מאוד מאוד חזק. היינו באותו אוהל וישנו מיטה ליד מיטה. הרבה פעמים היו קוראים לי אריק,
או שהיו רואים אותנו, היו קוראים לנו אריק ובנץ. האווירה שנוצרה, וגם ברמה המקצועית, אבל אני חושב שגם ברמה החברית, כמה ניתן לסמוך אחד על השני, הייתה הבנה מאוד טובה, כמעט עיוורת. זאת אומרת, בין אם כל אחד מאיתנו היה צולל עם כל אחד אחר מהצוות, כמעט ללא יוצא מן הכלל לדעתי, זה היה כמעט על אוטומט. בקבוצה כל כך קטנה של, היינו 12 לדעתי. כן. 12 אם אני זוכר נכון. כל אחד יש לו כל אחד מהר מאוד מוצא את הנישה שלו. אחד יותר מצחיק, אחד יותר רציני, אחד יותר רגיש, אחד יותר... אכפת לו. כל אחד... אריק אני זוכר מאוד התאפיין הוא היה חבר טוב, זאת אומרת, היה לו רגישות מאוד גדולה, היה לו גם קשיחות שצריך בשביל הפעילות, וגם רגישות מאוד מאוד חברתית מאוד גדולה. הרגישות התבטאה גם במצבים שמישהו אחר, אני מניח קרוב אליו, או היה באיזושהי בעיה או מצוקה, ממש הרגשתי איך הוא לוקח ללב את הבעיה שלי, באיזשהו מקום הופך אותה לבעיה שלו. והייתי רואה אותו, ממש הפנים שלו נהיות קצת חמורות סבר, והוא כאילו חושב. הוא חושב, אני לא יודע מה הוא חושב, והוא מנסה בדרך שלו לעזור, לייעץ. והרגשתי שאני מדבר ואני מספר לו הבעיות שלי, יש באמת מישהו שאכפת לו והוא נמצא שם והוא מקשיב. וזו תכונה שאין להרבה אנשים. אני חושב שזה גם משמעות של חברות. אריק היה האח הגדול, האח שתמיד דואג. כשאני יודעת שמישהו תמיד שומר עליי ודואג לי, ואני יכולה לפנות אליו בכל בעיה שיש לי. בתקופת הילדות המוקדמת שלי, אריק היה לו מסיבה בבית ספר רימונים. אני ואימא שלי הלכנו למסיבה שלו, ומאוד שעמם לי שמה. ואני החלטתי על דעת עצמי שאני חוזרת הביתה, אבל לא טרחתי כנראה לידע את אריק ואת אימא שלי. הגעתי לאורלי והכל סבבה, אורלי באה, הכניסה אותי, ישבתי ששתיתי אצלה, ואחרי איזה כמה זמן, פתאום אנחנו שומעים בכי במדרגות וצעקות, ואנחנו יוצאים החוצה ואנחנו רואים את אריק. פעם ראשונה אני חושבת שראיתי אותו בוכה. הוא היה ממש, אני לא אגיד לזה היסטריה, אבל הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו מדאגה. ופתאום ראה אותי, לקח לו עוד זמן להירגע. וזה בעצם, לדעתי, התמונה הזאת מייצגת את היחסים שלי עם אריק. הוא היה דואג לי, הוא פשוט היה האח המסור הגדול שהיה דואג לאחות הקטנה שלו. אריק היה איש משפחה, המשפחה הייתה חשובה לו יותר מהכל. הוא לא אהב כל אחד, הוא לא הסתדר עם כל אחד. אבל אנשים שהוא אהב, הוא אהב מאוד, ואחד הדברים שמאוד בלטו אצלו זה האהבה שלו לאחיינים שלו. ונווה זה היה ילד שהוא עשה איתו שטויות בלי סוף, הוא היה נהיה איתו ילד מחדש. קוקו! אוקו! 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 אני זוכר גם כל מיני דברים שהם יותר סיזיפיים, כמו מסעות, או דברים שאנשים שוקים לתוך עצמם ומחפשים את הכוח, אז אריק שם היה מוציא מעצמו. הוא אהב לצעוק, יאללה אנשים, היה לו הרבה אנשים, קדימה אנשים, תצאו מעצמכם אנשים, תדחפו אנשים. היה לו הרבה מרץ והרבה כוח גם ברגעים שאין. היו לאורך כל השירות ריצות מאוד מאוד ארוכות וגם עם אלונקות, כל מיני
מדסים מטורפים כאלה, ואני זוכר אותו במיוחד אחרי שנהיינו לוחמים כבר. אני ממש זוכר את הרוח שלו שהוא רץ, מתלהב, מלהיב את כולם, משהו מאוד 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 חזק, מין אנרגיה כזאת מאוד חזקה שהוא מצליח לסחוף איתה גם אחרים. אני אישית די לא סבלתי את הריצות האלה, ואני זוכר אותו בא וכולו מלא התלהבות כזאת, כאילו היה מבסוט כזה. בשוויץ היינו עושים הרבה טיולים. כמו כל הילדים הקטנים, גם לי היו רגעי משבר. אז אם אבא שלי או אמא שלי היו מנסים להוציא אותי, זה לא תמיד היה לנסות להוציא אותי מהכעס, זה לא תמיד היה עובד. אריק, כשהוא היה מתערב, משום מה, כשהוא היה בא, לוקח לי את היד, התחיל לספר לי סיפורים, הוא היה פשוט ממיס אותי, אני לא הייתי עומדת בזה. הוא היה מרגיע אותי. אז זה משהו שלא היה מצליח לאף אחד. אני לא יודעת מה, אני אפילו לא זוכרת מה הוא סיפר לי. אני חושבת שזה סיפורים דמיוניים. אנחנו הגענו, אני לפחות, הגענו די ילדים כאלה. זאת אומרת... ברדים. כן, ברדים כאלה, צריך, לא פושטקים, לא נקרא לזה פושטקים, אבל כל אחד עם השטויות שלו, עם ההפרעות שלו. אריק, האמת היא מההתחלה, לא הייתי איתו מההתחלה, כי בטירונות לא היינו ביחד, ובמכין לא היינו ביחד, אבל הוא היה לו מין קלאסה כזאת, הוא היה נראה... מאוד אנליטי. הוא היה אירופאי כזה. אירופאי, הוא היה לו... לא סתם אף אירופאי, נו מה, הם תמיד היו אומרים, כי היה גבעת חלפון, אז זה רץ מאוד חזק, תמיד היו אומרים, ארי, קצין גבוה באו מלא דולרים. כי זה היה שם איזה אירופאי כזה. Hi, Arik. You have a good time, Arik. And you? Yeah. ז'קלין. ז'קלין. תטפלי בו יפה, זה חבר טוב שלי. נו, נחמד. קצין גבוה באו. מלא דולרים. הוא היה ממש מאוד דייקן, מה שנקרא. אם הוא היה מאחר, הוא היה רץ כל הדרך, הדקה זה דקה. הוא היה תמיד מספר על הרכבות בשוויץ שמגיעות על השנייה, וזה נכון, אבל כאילו בארץ זה לא קורה, אז... ראו שיש לו חינוך, כאילו, לא כמונו מהקיבוץ, כן, ממקום אחר, היה לו קלאסה שלו. הוא היה מנומס, שזה היה די חריג, בדרך כלל לשבת מגיעים כל מיני... כן, הוא לא היה ציני, לשבת בדרך כלל מגיעים, האופי של אנשים זה... אנשים ציניים, גסים שרוצים... עושים דאווינים כל הזמן. הלילה שהיינו מתארגנים על הציוד, בסככה, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל היה מלא ירידות אחד על השני לא זוכרים בכלל. בקיצור, ואריק הוא לא היה זורם עם זה. הוא לא היה זורם עם אני זוכר, לא זוכר מי היה מין כזה, אני זוכר את זה, מתנגן בראש, את האריק טרוט, מישהו היה אומר... לא זוכר מה היה בדיוק. כי הוא לא היה בסטרים של הציניות ושל הירידות וזה, אז ניסו כאילו קצת תותים. לתומר שיאמם, היה שקט מדי. אז כל פעם היה מתלבש על מישהו ואף עליו. בקיצור, אריק הוא כאילו... עד שנקראו לי המיתרים. הוא לא ירד, הוא לא השתתף במשחק הזה בעצם. אני לא יודע אם לקרוא לזה לקות בתקשורת, אבל... כשהיה נכנס הקטע היותר משוכלל של ציניות וצחוקים, אז שם קצת נשארנו אולי מחוץ לתמונה. מי יותר, מי פחות. אריק אהב מאוד לצחוק, אבל שנינו היינו פחות חזקים בלהסתלבט. כי אריק היה המלך של הבדיחות והצחוקים, והכי שהוא היה צוחק מהבדיחות שלו. הוא היה מספר וצוחק, והיה לו צחוק מתגלגל. הצחוק הזה היה בעיקר אחד כשהיה שומע גששים, והוא היה מדבר שפת גששית, כאילו הכל הוא ידע בשפת גששית. הוא זכר את כל המערכונים בעל פה, והיה מקשיב להם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ושוב ושוב היה יושב וצוחק, מתגלגל מצחוק,
ואותו הדבר הוא גם היה מחכה מורים. הייתה לו מורה למתמטיקה בשם מרגרטה קינסקי, הונגריה. הוא היה מחכה אותה, איך שהיא אומרת שלום כשהיא נכנסת לכיתה, וכל פעם הוא היה עושה את זה, והיה מתגלגל מצחוק. אבל לאריק היה מין וריד כזה פה במצח כזה בראש. שזה היה סימן בשבילנו. כשהוא היה מתנפח, היינו יודעים, כן, שיש בעיה, צריך להיזהר. כשהוא היה מתעצבן זה היה קצת מפחיד, הוא היה יכול לתפוס משהו ולזרוק מהיד. והיו לו קמטים, והיה לו את הווריד הזה שמתנפח, והוא היה יכול להיות גם אגרסיבי כשצריך. היה קטע כשהוא היה בתיכון בי"ב, אני הייתי בכיתה ז', אז התחלתי. אז היה לי קוקו, הייתי בלונדינית עוד אז, והוא ראה איזה ילדה בלונדינית, קוקו מתחבקת ומתמזמזת עם איזשהו בחור, ובמבט מאחור הוא היה בטוח שזאת אני. כמובן, הוא לא יכול לשמוע פתאום אחות שלו התנהגת ככה. הוא כבר התקרב לזוג הזה במטרה להחטיף לבחור מכות, וברגע האחרון הוא ראה שזה בעצם לא אני. הוא היה שוויצרי, אבל היה לו איזה גן מרוקאי כנראה חבוי, שברגע שהוא מתעצבן אז הוא כבר לא מפחד, הוא יכול להתעמת עם מישהו עד הסוף. אם זה בצעקות ואם זה במכות, אם צריך. יום אחד הוא רץ, היה נרד למטה ורץ, עלה הביתה במהירות בבכי. הוא היה קטן, כשהרגיזו אותו בסוף בכה. לבן, מרוגש, ואמר, בועז עצבן אותו. בועז ילד שכן באותו גיל ממנו. הוא עצבן אותו, ועכשיו הוא לוקח את החץ וכסף שלו והולך להרוג אותו. מה קרה? אין לי זמן להסביר. לקח את החץ והקשת ורץ להרוג את בועז. אבל בועז ברח, ואריק חזר הביתה עם החץ וקשת, אבל הוא חזר כל כך מהר, עלה במדרגות. ומה קרה? הוא נפל, שהוא רדף אחריו, נפל ונשברה לו שן. והשן הזה היינו צריכים אחר כך לתקן. היה איזה אימון אחד שהיה צריך להוציא מוקשים מהים. אז אתה צולל עם חבל התקשרות, עם חבל שקושר אחד לשני, שאם מישהו הולך לאיבוד, אתה מושך, אתה מוצא אותו. שזו הוראה ממש ממש בסיסית בצלילה. אמרנו בשלב מסוים היה לזה חלק מנהלתי, בוא נוריד את זה. ואז תוך כדי שהרמנו את המוקשים, לי נגמר האוויר. ואז התחלנו בצורה, לא היה לחץ, לא היה עניינים, התחלנו להעביר אחד מהשני את האוויר כדי לעלות למעלה, להתחיל לעלות למעלה. עושים עם הטלפיים לעלות למעלה ולא עולים. מסתבר שזה עם הרבה חוטים ועם הבלון ועם הכל, נתפסנו, אחד הציודים של אחד מאיתנו, אני לא יודע מי, נתפס לבלון הזה, ואנחנו לא מצליחים לעלות למעלה, למוקש, ואנחנו לא מצליחים לעלות למעלה. ולי כבר אין אוויר, ואנחנו עושים ככה, כבר לא כזה רגוע. בשלב מסוים ניפחתי את זה, כי כבר נגמר לי אוויר, כבר לא היה לי אוויר, ניפחתי את האוויר, אני צפתי למעלה, אני עושה עם החבל, אריק לא, כי אנחנו כבר לא קשורים, אריק נשאר למטה. ישר אני יורד למטה, בסוף אחרי 2 שניות אריק גם עלה למעלה, הכל הסתדר. ואז אחרי זה עושים תחקיר, איך קורה דבר כזה שלא עלינו ביחד. אני ישר חושב, אומר אריק, בואו נגיד ככה, נעשה ככה, בואו נחשוב על נסיבות מקלות, או איך שאנחנו באים, טוב, אנחנו לוקחים אחריות, אנחנו... היה לו את הלקיחת אחריות, בלי תירוצים, הוא הבין שזה טעות, אז הוא הודע בצורה זה, נשארתי בגללו גם שבת, נשארנו ביחד. ואני למדתי אותו גם לשחק טניס, כן? ושיחקנו הרבה מאוד טניס. פעם אחת הייתי נוכח שהוא שיחק נגד אחד, והמשחק היה קשה וארוך, והם היו בשוויון מבחינת חוזק וידע של הטניס. והילד הזה שיקר אותו, ובגלל זה הוא ניצח גם. ואריק בכה אחר כך, ממש בכה. כל כך, זה לא כאב לו שהוא הפסיד, אבל יותר שהוא שיקר. הוא אף פעם לא עשה את זה לדבר כזה, ובגלל זה הוא הפסיק גם. הוא היה בשביל זה יותר מדי עדין. היה תקופה שהיינו יוצאים למסיבות בסופי שבוע,
אריק היה, הייתי אומר, קצת ביישן, לא תמיד כל כך, אתה יודע, לא היה לו כל כך את החוצפה, צריך לפעמים קצת חוצפה כדי להתקדם בחורות. אני לא בטוח שהיה לו תמיד את זה, הוא היה די צנוע בנושא הזה. אריק היה מתקשר בסופי שבוע, בזמן שאנחנו היינו במסלול ואחר כך בשירות, והיינו יוצאים לבלות הרבה. הוא הכיר הרבה את החברים שלי, אני את החברים שלו, והיינו יוצאים הרבה לרקוד, היה קטעים. והצורה שהוא רקד, זה בדיוק הוא. קודם כל מצד אחד המון התלהבות, כן, זה לרקוד וזה אקשן. מצד שני היה לו איזה סטיפנס בגוף שהיה... הוא לא היה בוא נגיד, כוכבים בנושא של הבנים-בנות. אני לא זוכר שהוא היה מחצין את הזוגיות שלו עם נשים. אני באופן אישי, כשהוא התחיל לצאת עם רנית, והכרנו את רנית, היא הייתה קצינה בבסיס, אני די הופתעתי, זאת אומרת, כולנו הופתענו כי הסתבר שזה כבר היה כמה חודשים טובים, אנדרגראונד. הכרתי את אריק בשייטת, הייתי שם קצינה, ולא כל כך שמתי לב אליו, כי הסתובבתי עם הקצינים והוא היה לוחם. ואז באיזה טרמפ שתפסנו בבסיס למרכז, הביתה, באיזה יום שישי, נסענו ביחד והוא הציע לי לבוא אליו הביתה ושהוא ייקח אותי עם האוטו הביתה, עם האוטו של ההורים שלו. אז הסכמתי ומאז התגלגלו העניינים. We've only just begun to live. White lace and promises, a kiss for luck and we're on our way. We've only begun. Before the rising sun we fly. So many roads to choose. We start out walking and learn to run. And yet we've just begun. פעם אחת ביום חיל הים, אריק הציע לי שאני אבוא להפליג איתו. ואני זוכרת שאמרתי לו שאני לא מרגישה טוב, כל ההפלגה, יש לי מחלת ים, שאני לא מרגישה טוב, ואני זוכרת שבאיזשהו שלב הוא ככה בא, דחף אותי לתוך המים ואמר, נראה לי שתרגישי עכשיו יותר טוב. והייתי עם מדים. נגמר הצבא, הוא החליט ללכת ללמוד רפואה. ותמיד הפליא אותי איך הוא סיים זה משהו שלא הצלחתי להבין. איך הוא סיים את 5 שנים שהוא עשה, לקח שבוע חופש והתחיל את הלימודים. עד היום לא הצלחתי להבין איך הוא עשה את זה. אריק אמר, מספיק שאתם משלמים ללימודים. כל המחיה עליי, והוא עבד ולמד, עבד ולמד. הוא היה מתחיל את המשמרת ב-5 בבוקר, מסיים את המשמרת ב-8 בבוקר, רץ ללימודים שמתחילים ב-8:30, לומד עד 5, מתחיל משמרת מ-5 עד 8 בערב, מגיע הביתה ב-8 ולומד. אם היה לו איזה מקרה מיוחד באותו יום, הוא היה ככה יושב וחוקר אותו לעומק כדי לעזור לו ביום למחרת. הוא לקח את הלימודים מאוד ברצינות. ואני זוכרת שפעם באיזה יום שישי באתי וראיתי אותו רואה סרט בערבית, ושאלתי אותו בשביל מה זה, אז הוא היה אומר, צריך לשטוף את הראש קצת, לנקות את המחשבות. בסוף השנה הרביעית נסענו ביחד עם חבר נוסף של אריק, יובל, לאפריקה. היינו ביחד בקניה ובאתיופיה, והיה שם מאוד מאוד נחמד. אריק אפילו בלי לדעת את השפה התחבר שם לכל הילדים והתושבים המקומיים, טיילנו, טיפסנו על הרים גבוהים, הגענו לחוף בקניה. פגשנו ילדים שאריק לימד אותם לעשות קול של בקבוק ככה, שאני לא כך יודע לעשות טוב,
והדבר שהכי מצחיק שם, אחד הדברים הכי מצחיקים, הגיעה אליו חבילה מאירנית, והיה בתוכה סוכריות קופצות. אז יש תמונה יפה שאריק נותן לשני מקומיים, בחורה ככה בערך בגיל שלנו ועוד בחור, נותן להם סוכריות לנסות, ואז התחיל לקפוץ להם הלשון, והם נורא נלחצו מזה, ואריק נקרע מצחוק. ישר הם שתפו וזה היה ממש מצחיק. החתונה הייתה, אני חושבת, בשבילו מאוד מביכה. התארגנו לזה 3 חודשים מראש. אני ארגנתי כמובן הכל, הוא הגיע. היה את הרגע בחופה שהוא מאוד פחד שהוא לא יצליח לשבור את הכוס. זה ממש הטריד אותו ימים קודם. הוא היה מדבר על זה הרבה עם חבר שלו אסף, ואני זוכרת שזה היה ממש סוגיה, היה מתאמן לדעתי בבית. והוא כל כך שמח שהוא הצליח עם הכוס, שכשהוא שבר את הכוס, במקום להסתובב ולתת לי נשיקה, הוא לקח את הכיפה שלו, העיף אותה באוויר, ורץ קדימה משמחה. מרוב אהבה וכל העולם לא היה משנה, טורפים זה את זו מרוב אהבה. הרבה מזל טוב והרבה אושר באושר, ולזכור, תמיד יש ups and downs. עצות שמושעות היום בלילה אחרי הבלגן של החתונה, מה אתה חושב שהזוג צריך לעשות? החתן צריך לתת גז. קטן מבניין, פחות עצוב מבאר, מיום ליום, יותר ויותר. אם היינו יודעים כמה קצר הזמן, היינו טורפים זה את זו מרוב אהבה, וכל העולם לא היה משנה, טורפים זה את זו מרוב אהבה. ועד שיום אחד בצורה בלתי צפויה לחלוטין, נדמה לי שזה היה שבת או משהו, קיבלנו טלפון נוראי מאירנית שנבוא מהר כי אריק קרא לו משהו, נפל. ולקח לי הרבה זמן לאמבולנס לשכנע אותו, שיקחו אותו לבית חולים, הוא לא רצה להיות חולה, הוא היה רופא. אני נכנסתי איתו רגע מאחורי הווילון של המטה שהוא היה שם, והסתכלתי לעיניים שלו, והוא היה כל כך עצוב, וכל כך עצוב בצורה תהומית, והוא אמר לי, אמא, זה לא טוב. ואני הבנתי את המבט שלו, והבנתי שמשהו רע מאוד הולך להיות. זה היה רגע נוראי. עשו לו בדיקות ואמרו הכל תקין. ובאמת אז עשינו את עומר, ומתוך הבנה שהכל בסדר. אחרי שבוע וחצי הלכתי לעשות את הבדיקה. זה היה יום שישי, 8 בבוקר עשיתי את הבדיקה, וכמובן זה היה חיובי. ב3 אחרי צהריים הייתה לנו פגישה באותו יום אצל הרופא בהדסה, רדיולוג שהסתכל על הבדיקות שלו. ובפעם הראשונה אמרו לנו שיש לו סרטן במוח. אריק, שהוא שמע על המחלה, על מה שיש לו, אז הוא רצה לנסוע לשוויץ, לטפס על איזה הר ולא לחזור. אנחנו רצינו לעשות
מישהו, זאת אומרת, דעה שנייה. והתעניינו, ואז הלכנו עוד לאיזה בית חולים, וזה היה נורא, נורא. וזה רק אריק ואני היינו שם. בסוף היא אמרה לנו, תקפלו מיד, תחזרו לישראל, אין לכם פה מה לעשות. לכו לישראל. וזה נתן לנו שוק. אני בכיתי, כן. ובסוף הוא הלחם אותי, אריק. הוא. ואני הייתי אז בהיריון, לא רציתי שהוא יעזוב. וביקשתי ממנו שהוא יילחם ושהוא יישאר איתנו. ובניגוד לרצונו, הוא עשה את זה. אבל זה היה לגמרי בניגוד לרצונו, הוא מאוד רצה לא לחוות את הייסורים של המוות, של המחלה הזאת. הוא ידע על מה מדובר, הוא הבין לאן זה הולך. בכל זאת, אריק היה נחוש בדעתו, יותר מנחוש בדעתו, נחוש בדעתו ובכל ליבו שהוא הולך להילחם עד הסוף הטוב. אני חושבת שכלפי חוץ בכל זאת הוא שכנע את כולנו שיהיה טוב, הוא יילחם והוא יצליח והם יהיו משפחה יפה עם ילדים, עם ילד ראשון והכל יהיה טוב. הוא לא חיפש רחמים, הוא לא חיפש... הוא לא הלך למקום של בחייה עצמית ושל רחמים. פשוט התמודד עם זה, עם עצמו, והוציא מעצמו דברים שעוזרים לסביבה, לא להיכנס למקום קשה. מיד קישרנו את זה לשייטת. שמענו וקראנו הרבה על... הוא היה קורא הרבה על יובל תמיר, על הפעילות של יובל. אחת ההוראות בטיחות בקישון הייתה בכלל בנמל שאסור לשתות את המים. אסור להתנתק היה אפילו. היה אזורים שהיה אסור להתנתק ממכשיר הצלילה כדי לא לנשום את כל הכימיקלים. שזו הוראה מגוחכת, כלומר, המכשיר צלילה הזה הוא יכול להגיע למצב, חלק מצלילה קשה זה שאתה מנצל עד תום את היכולות המכשיר. והרבה פעמים אתה מסיים זהו, מתנתק וחייב לסיים באותו רגע. פתאום יש הוראת בטיחות של חבר'ה, פה אסור להתנתק, כי זה יותר גרוע בחוץ מאשר... לא לנשום. כן, מאשר לטבוע. לכולנו היה ברור שצללנו שם, שיש שם... אני זוכר, אני לא יודע אם מי הייתי בצלילה, זה נדמה לי עם קרמל, שהיינו איזה 4.5 שעות צלילה, אני חושב, עשינו שם מאוד ארוכה איתה. ותוך כדי נכנס לי מלא מים, אני זוכר את עצמי יוצא מהצלילה הזאת, זה היה איתך, לא? ויוצא לי מין חתיכת כמו המרקים האלה של תלמה שהיו, חתיכת קישון מרוכזת כזאת. כשהיינו יוצאים מהצלילות בקישון, היה לגוף שלנו מלא פצעים. הגוף שלנו היה מוציא כל מיני ג'יפה וזבל מהגוף, וגם היינו נורא מתגרדים, זאת אומרת, זה היה חלק אינטגרלי מכל הפעילות בקישון. מעבר לקור ולחושך וללכלוך וכל זה. אני התעסקתי הרבה בנוגע כל הספרות שיש בקישון. ועשיתי בדיוק, וכל חומר שהם מצאו, כן? קדמיום ומתכות כבדים וחומרים אורגניים, כן? במיוחד ארומטיים, חומרים ארומטיים. אני כימאי, אני מבין קצת משהו מזה. ובדקתי מה שיש בספרות. ומצאתי שהם יכולים לגרום למחלות האלה. אתה כיהנת כמש"ט, פנה דוקטור טרייבר, והיו דיונים
בחיל, בדרגים שונים, על הסיכון הבריאותי שישנו בצלילה. זה זכור לך? א', לא זכור לי דוקטור טרייבר. טרייבר היה בזמני, רק אני לא זוכר כזה אירוע. בוא אני אקרא לך מה שאמר דוקטור טרייבר. אסור לצלול בגלל שיש שם הרבה מאוד דברים. כל החומרים הכימיים האפשריים שיכולים לעשות משהו בעתיד, כמו גם סרטן של העובדים. גם של? גם סרטן. שמעתי על זה בתחילת 89. יש בשנת 89 התכתבות שבהם יש המלצות ברורות לאסור את הצלילה בשפך הקישון. זה מכתב ממאי. על פי הנתונים הראשונים נמצאים בידינו, נמצאו, זה רופא כותב, דוקטור טרייבר. אתה ודאי הכרת דוקטור טרייבר. כן. ריכוז גבוה של מתכות כבדות ותרכובות אורגניות. קיימת המלצה חד משמעית של מפקדת קרפ"ר לאסור צלילות בנמל הקישון. באוקטובר 89 יש החלטה של משט 13 להפסיק את האימונים בקישון. מכל מיני עדויות, לדעתי, גם בוועדה הזאת היו טיוחים ושקרים ברמה של האנשים שניסו לחנך אותך ולהגיד לך שהאמינות זה ערך עליון בקרב ובאימונים ובמבצעים, ובסוף אתה בא ואתה רואה שמתחת לניאון במשרדים, כשנעים ונחמד, לא צריכים לקבל החלטות בלחץ והחלטות שקשורות לחיי אדם בקרב. ברגע שזה קשור לחיי אדם שזה מחוץ לקרב, אז מותר גם קצת לשנות את הנתונים ולהיות מגמתיים. בקיצור, זה היה נקודת שבר מאוד מאוד גדולה. היו פעמיים שאני זוכרת שאריק בכה. פעם אחת זה שבועיים אחרי שהוא הבין שהוא חולה, אחרי הבדיקה של הרופא. הפעם השנייה הייתה כשהוא קרא שבוועדת שמגר המפקדי חיל הים לדורותיהם הצהירו שהקבוצה שלו צללה פעמיים בשבוע. הוא אמר, מפקדים לא משקרים. מפקדים לא משקרים. זה היה לו בלתי נסבל לחשוב שהם שיקרו ככה. לכבוד, כבוד השופט בדימוס מאיר שמגר. שמי אריק רוזנטל. נשוי לרנית, נמצאת בסוף חודש 9 להריונה, בן 30. נמצא בארצות הברית לצורך ביצוע טיפולים כימותרפיים אגרסיביים, שמטרתם להאריך את חיי כמה שניתן בעקבות מחלת סרטן קשה. ברצוני להדגיש שהן הצלילות בשלב המתקדם, והן הצלילות בהשתלמות צדיק 2 אופיינו בתדירות צלילה מסיבית בנמל הקישון, ועל כך יעידו חבריי לצוות וצוות המדריכים. מדובר בכמות צלילות של עד 3 לילות בשבוע, 4-5 שעות כל צלילה במרבי. לכן הנני מעריך את מספר שעות הצלילה שלי בשנים אלו באזור נמל הקישון בעשרות רבות של שעות, למרות שבדוח כתוב כי בשנים אלה התבצעו במסגרת שין 13 צלילות בודדות בלבד, וזאת במסגרת חירום בלבד. זה הפך את הצוות הזה להיות בצד אחד של הקונפליקט, זה היה בעצם קונפליקט, אל מול מערכת שפעם היינו חלק אינטגרלי ממנה. אחר כך הקונפליקט הזה דעך, ואני חושב שהיום אנחנו חלק מאותה מערכת, אבל בהחלט אז אני זוכר הרגשה שמה שאנחנו קוראים השייטת או הנהגת השייטת זנחה אותנו. מצאתי לנכון לכתוב מכתב זה בעקבות העובדה כי ברור לי כי לא יכולתי לשרוד, פשוטו כמשמעו, ללא הסיוע החשוב של אגף השיקום משרד הביטחון. ולכן, אסור שיעלו נתונים שגויים שיעוותו את מסקנות הוועדה, ובכך יחתם הסיכוי שלי ושל רבים מחבריי להישאר בחיים, או לפחות להאריכם. זה באמת המצב הזה שיום אחד אתה מוכן לתת הכל בשביל המדינה, ואתה מרגיש שכולם מאחוריך,
וכשאתה הולך לאיזשהו מבצע לא משנה איפה, ברחוק מגבולות הארץ, כולם מאחוריך, ובסוף באמת, מול התמונה שציירתי עכשיו, מופיע מקרה שבו בן אדם בעצם נמצא לבד, הוא נלחם נגד המערכת הזאת. המערכת לא רק שהיא לא מגנה עליו או לא מנסה לתמוך בו, היא מפריעה לו או גם די מתנכלת לו, ואני חושב שהדבר הכי מסוכן בזה זה שאנחנו באמת מאבדים את הדבק שמחבר אותנו, הוא לא יכול להימדד בכסף. ולא משנה כמה נהיה עשירים, ברגע שאנחנו נאבד את זה, גורלנו נחרץ. בא אליו מפקד השייטת לבקר אותו, שזה היה מפקד חיל הים באותו זמן, כן, מפקד חיל הים. ושאל אותו מה הדבר שהוא הכי רוצה. אז אריק אמר לו לחזור לצבא, לחזור למילואים. שתוציאו אותי מהיחידת בתור המטופשת הזאת. כל חיי חונכתי לערכי התנדבות, אמת וצדק. וכך אני מתכוון לחנך את בני הבכור, שעתיד להיוולד בעוד כשבוע. אני מבקש מהוועדה שתמצא לנכון באמצעות ערכים אלו, לתת לי לעשות זאת לזמן הרב ביותר שהמדע ייתן לי. באותו זמן של כל ההתרגשויות והטיפולים הקשים בניו יורק, רנית הלכה והשמינה, והייתה להם תקווה גדולה ללידה יפה, לילד חמוד. הלידה הייתה מאוד מרגשת עבורו. זה היה ערב כיפור, הוא יצא החוצה וחיבק אותנו, נשק אותנו, והיה זוהר מרוב שמחה על הילד הקטן והבריא שנולד להם. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך איזה ילד, איזה ילד, איזה ילד. את החיים על פני האדמה. איך הוא סובל את כל הטריקים האלה, תגיד? ממש, ממש. אין ילד כזה בעולם. את ישראל, ארץ האבות. אין כמוך, נכון? נתן לך את כל הנפלאות. נתן לך דברים כל כך יפים, להביא לעולם ילדים, להאזין לשירים, לראות צבעים. מה רבו מעשיך אלוהים. היה לו קטע אחר שכל יום הוא היה מנסה להגיע ל1,000 נשיקות ביום, כדי להיות בטוח שהוא יקבל מספיק. הוא היה מנשק אותו 1,000 פעם, הוא אומר איזה ילד, איזה ילד. אוי, זה ילד, זה זהב, זה זהב טהור. אלוהים נתן לך במתנה זה זהב. דבר זהב, אתה זהב. אלוהים נתן לך במתנה ינואר 2002 הם חזרו לארץ בשמחה, כל החברים קיבלו אותם בשדה התעופה, והתקוות היו גדולות להבראה ולהתחיל חיים מחדש. אריק התחיל להתארגן מחדש להמשך העבודה שלו כרופא. ופתאום התחיל המצב להידרדר ובמהירות. החבר'ה שלמדו עם אריק רפואה, הם סיימו והיה טקס וכל הדבר הזה, ואריק כמובן לא... החליטו שאותו טקס של קבלת תואר הדוקטור שעשו לחברים שלו, יעשו גם לו בהוספיס. בטקס הזה הוא הרים את עצמו פיזית ומנטלית בצורה בלתי רגילה.
ונתנו לו את התואר הגבוה ביותר, תואר הדוקטור לרפואה בהצטיינות. הגענו מארצות הברית. א', לא כולם ראו אותו, וב', הנחנו שהוא יצטרך להיפרד מאיתנו. עשינו ערב עם שלום חנוך על הדשא, וכל החברים וכל המשפחה, וכאילו נפרדנו מאריק. והחברים שלו לקחו אותו על הידיים, והביאו אותו לשם על הכיסא, והחזירו אותו, ועשו לו את הכי יפה ואת הכי טוב, ואריק שר עם כולנו. אבל כולם ידעו, וגם אריק ידע, שהוא נפרד מכולנו. ממש בערב האחרון, אריק כבר לא יכול היה לדבר, אבל כל אחד לחץ לו את היד, והוא עם העיניים נפרד מכל אחד. ואלה היו הנשימות האחרונות שלו. אבל הוא פתאום אמר לי משפט שמלווה אותי עד היום, וכל הזמן אני חושב עליו. וזה היה מדהים שגם ברגעיו האחרונים הוא העביר מסרים. מתוך דאגה, מתוך חיבור לאנשים. הוא אמר לי שתי מילים, והוא אמר אותם, אני חושב, אפילו פעמיים. הוא אמר לי, אל תילחם. אל תילחם. ויומיים אחרי היום הולדת 31, ב10 לחודש השביעי, אריק נפטר. אבל העשירי הזה היה גם א' אב, שזה התאריך כניסה לחודש אב, זה החודש שביהדות, זה החודש של כל הצרות וכל המאורעות הכי קשים שקרו לעם היהודי. ולנו קרה הדבר הכי נורא, שאריק עזב אותנו. מכל האהבות שיש לך לא ביקשתי להיות חי. האם תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות, את לחישת קולך, את מגע ידך. מכל האהבות שיש לך לא ביקשתי להיות חי. אתה רחוק ממני וליבי חסר אותך, ולא ביקשתי לי דבר מלבד להיות שלך, מלבד להיות איתך. לפני 4 שנים, משהו כזה, 4-5 שנים, היינו בשייטת, הם הזמינו אותנו, וזה היה דווקא נחמד, כן? הם הביאו אותנו אפילו, הם עשו לנו סיור, והביאו אותנו לחדר הנצחה. ושאריק לא נמצא, כן. אריק קבור בבית קברות צבאי עם מצבה צבאית. הייתה לו לוויה חצי צבאית. על המצבה שלו לא כתוב חיל הים ולא כתוב שייטת, אבל כתוב המספר האישי שלו והדרגה שלו. שוב, על פי המאמצים והמלחמה שניהלנו כדי שינציחו, מה רצינו? שינציחו אותו ויתנו לו את הכבוד המגיע לו. הוא לא פה, זה לא כסף. כאילו היום אני מבין, אתה מדבר את זה בצורה הזה, שבאיזשהו מקום שייטת זה סמל. ולהיות קרבי היום, צנחנים, שריון, שייטת, אני שם את כולם באותו מקום, זה משהו שאנחנו לא משכילים כמדינה לשמר אותו. ואני חושב שעצם הטיפול של ועדת שמגר וכל וההססנות, כן, לא, למה לא, ובסוף כן, מחמת הספק, ולא להביא את זה לזה, כן, מי שנפטר מסרטן הוא כאילו נפטר בקרב, שלא עשינו את זה מוחלט, ואם מישהו, אני אקרא לזה, הרוויח מהספק, לא צריך, אין ספק. ואני חושב שזה אחד, זה עוד, אנחנו מכירים את הנושא של הטיפול בקישון, אבל
יש עוד הרבה מקרים כאלה ידינו בתחומים אחרים שאנחנו לא יודעים לקדש את הסמלים, ובסוף זה פוגע בנו כעם. ההתנדבות היא פחות, וכל אחד יותר שומר על החלקת אלוהים שלו. והרופא כבר מדבר על סוף הדרך, אבל אני יכול לשים לפחד קץ. עיניי פקוחות בשביל לראות את השמיים, בשביל לראות כחול של ים, ירוק של עץ. ילדים קטנים, ילדים גדלים, לילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. אריק בא פעם די מרוגש אלינו, מהדירה שלו, אלינו, הוא אמר, הוא צריך לדבר איתנו. וזה היה כבר איזה שבועיים, משהו כזה, לפני הסוף. ואמר לנו, הוא צריך להגיד לנו משהו מאוד חשוב. אחד, שאנחנו נדאג למשפחה, לרנית ולעומר. ושתיים, שאנחנו נמשיך בחיים שלנו. תמשיכו לאהוב, תמשיכו לטייל, תמשיכו לנסוע, תמשיכו לגדל את האחים והאחיות שלי ואת הנכדים שלכם עם הרבה אמונה, עם הרבה אהבה ועם הרבה אהבה למדינה הזאת. הבטחנו לאריק ונדרנו לו נדר שאנחנו ממשיכים לחיות על אף הכאב, על אף הבכי, על אף הרצון להפסיק, כי אריק הפסיק. אנחנו ממשיכים ועושים את המקסימום שאנחנו יכולים. הלוואי שיהיה לנו כוח הלאה להמשיך בדרך שלו ולהנחיל את המורשת שלו הלאה. לא לפחד להתאהב שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד. לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר. לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה. למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה. מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו. תמיד לזכור רגע לעצור להודות על משהו איפה שבאנו. אז לחבק אותה בלילה, כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע. לרשום אותה עמוק לדעת שתמיד נהיה שם בשבילה. מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו. תמיד לזכור רגע לעצור להודות על מה שיש מאיפה שבאנו. אז לחבק אותה בלילה, כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע. לנשום אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה. לחבק אותה בלילה, כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע. לנשום אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה.
לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה. למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות ואהבה. מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו, תמיד לזכור לרגע לעצור ולהודות על משהו שמאיפה שבאנו. לחבק אותה בלילה כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע. לנשום אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה. לא לפחד להתאהב שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד. לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר. לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה. למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה.